יצירת יתרון תחרותי מובהק. זו המטרה של צוות ההנהלה בכל ארגון עסקי. אז איך מייצרים זאת בפועל? שמי אמיר כהני, מנהל ושותף בחברת אורן ישראל, הסניף הישראלי של פירמת ייעוץ בינלאומית אורן אינטרנשיונל, הפרוסה בכ-70 מדינות עם 300 סניפים. המטרה שלנו היא לסייע לגופים עסקיים לייצר יתרון תחרותי מובהק בתקופה זו, שמאופיינת במשבר כלכלי ובתנאי אי-ודאות. אז איך יועצי חברת אורן עושים זאת? הדרך שלנו מתבססת על תפיסה עסקית ייחודית בשם VSO, Value Selling Organization, הארגון המוכר ערך, שאותה אנו מיישמים במגוון רחב של עסקים. שיטה זו מביאה פתרון מוכלל, הנותנת הסתכלות משולבת של 360 מעלות לכל מחלקות ותחומי העסק, תוך שימוש במגוון פתרונות משולבי טכנולוגיה. תפיסת VSO מכילה 4 עקרונות בסיסיים. הראשון, איתור וחידוד של ה-Unique Business Contribution, התרומה העסקית הייחודית שלכם, שאותה אתם מעניקים ללקוחות שלכם, על מנת שזה יעזור להם, ללקוחות שלכם, למכור יותר ללקוחות שלהם. מתוך הגדרה זו, נגזרים שינויים רבים הקשורים לכל תחומי הארגון, ובעיקר לתחומי השיווק והמכירות. 2. יצירת ארגון וקטוריאלי. מיקוד כל הפעולות והתהליכים העסקיים בכל המחלקות של העסק, לכיוון התוצאה הרצויה, שהיא סגירת עסקאות רווחיות. אנו בוחנים כל פעולה או תהליך ומתאימים אותם כך שהם יביאו תרומה מקסימלית ובאופן מובהק להצלחת מסע הלקוח בכל שלבי המסע. 3. יצירת אתיקה עסקית. בעידן של קפיטליזם אגרסיבי, הרבה יותר לקוחות מעוניינים לשנות את השיח ולהרגיש שהם באמת חשובים לך, שהם באמת המרכז שלך, אתה העסק שמוכר להם. חשיבה מבוססת על win-win-win, המשרתת את כל בעלי העניין הקשורים לארגון, יוצרת את הדרך לסלילת עסקים אתיים ורווחיים לאורך זמן. ואחרון, יישום כלי שליטה, בקרה וטכנולוגיות מתקדמות, וכן מדדים עסקיים מוכווני לקוח, למדידת עמידה ביעדים העסקיים. ומה התוצאה בסוף התהליך? לאחר יישום הדברים, הלקוחות שלך ירכשו ממך במחיר הכי קרוב למה שאתה מבקש, עכשיו ולאורך זמן. והתוצאה הסופית, עסקים רווחיים לאורך זמן.